התחסנתי. פעמיים. פעמיים? כן. וואו! ואיך אתה מרגיש? מרגיש נהדר. וואו, ואין לך תסמינים או חום? לשמחתי אין שום תופעות לוואי. היי, לא לימדו אתכם על ריחוק חברתי? ומתי את החלמת? בדיוק סיימתי את הבידוד במלונית. היי! מה נסגר איתכם? טימון, זו נאלה, ולא התראינו כמעט שנה. שנה? כן. היי, פומבה, בוא, אל תפחד. נאלה, זה פומבה. פומבה היא שלילית. אני בכל זאת אשמור על 2 מטר. החלמתי מזמן. באמת. רגע, עצרו הכל. תנו לי רגע להבין משהו. היא כבר החלימה, אתה עשית חיסון, והוא פוחד שהיא תדביק אותו, ואני בכלל בקבוצת סיכון. שמישהו יזריק לי כבר! תרגע, טימון. ואיך הספקתם לחסן כל כך הרבה במהירות שכזו? ועוד של פייזר? אז בוא ניסע לחול. זה לא יקרה בזמן הקרוב. עוד לא כולם התחסנו. אבל תזכור, סימבה, תכף זה נגמר. באמת? כן. איך אני מתגעגעת לפנג'ויה. וואלה. את דווקא לא נראית אחת של פנג'ויה. עזוב שטויות. אתה חי, מה שאומר שאתה חסין. חסין? זה די ברור שלקחת את הכדור הלא נכון הבוקר. חסין? עוד מעלתך? התגעגעתי לחיבוקים! נו, די כבר. בלה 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 בלה. אתה דוחה אותי, פומבה, ולא, הוא לא חסין. אתה חסין? לא. סימבה. לא, אני לא חסין. וגם אם אני כן, אני פשוט עדיין לא עיכלתי את זה. תן לי להבין רגע. אתה מחוסן, ואנחנו לא יודעים? היי, אני עדיין אותו אחד. אבל עם פייזר.